שלום חברים וחברות, אנחנו עם ולוג נוסף, והפעם הלכנו על לקשרי. כמו שאתם רואים לפניכם, אנחנו במרינה ואנחנו לא מדברים על יכטות, אנחנו מדברים בעצם על יכטה, יכטה שהיא מכונית יכטה כזאת גדולה, ומידות שלה היא, לדעתי צריך סקיפר 30, רישיון 30, ואולי אפילו יותר מזה. אני כמובן מדבר על הפורשה פנמרה דור מספר 2, דור שני של המכונית הזאת, של החברה הגרמנית הזאת, שחוגגת באמת עכשיו 70 שנה של מצוינות מכוניות, ואיתי נמצא אייל אברהמי. אהלן אייל. אהלן כפיר. אייל לקח לנו את המכונית הזו למבחן, הוא טייל וסבל איתה במשך יומיים. מה אתה אומר אייל? קצת על המכונית, על המידות שלה? אז זו מכונית מאוד מאוד גדולה באמת, 5 מטר של חינוק. 5 מטר. תסתכל על הפרונט שלה, עד כמה היא באמת 911? אז זה בדיוק העניין. בניגוד לדור הראשון של הפנמרה, שהייתה אמורה להיות 911 בכל מחיר, אז בדור הזה המעצבים של פורש כבר נתנו לה קצת אופי משלה, קצת סגנון משלה, וזה עשה לה רק טוב. מכונית מאוד מאוד אגרסיבית, מאוד יוצאת דופן, מאוד מאוד בולטת על הכביש, בטח יחסית לכל מה שיש בשוק היוקרה. עושה את העבודה ביטחן. תראה איזה גודל היא. ותראה עד כמה הפרונט של הספורטיבי ומחודד, ואז אתה הולך לחלק האחורי, ואתה רואה את הבולבוס הענקי הזה מאחורה, וזה משדר מלא כוח ועוצמה שרוצה לדחוף מאחורה קדימה את המכונית. אני מאוהב, אני חייב להגיד לך בחישוקים האלה, 21 אינץ' ויותר בקליפרים הירוקים האלה שמבטאים שזו מכונית היברידית. היא צועקת, אני היברידית במקרה הזה, ואני מת על, על, על הבלמים האלה, זה צבע פשוט כל כך יפה, וזה גם מלווה את המכונית, כמו שאתם רואים, בהרבה מאוד אלמנטים, הירוק, ירוק זוהר הזה. אז היא באמת צועקת הרבה מאוד כוח, והרבה מאוד כוח הזה גם מגובה בהרבה מאוד אלקטרוניקה, ובהרבה הרבה מאוד מנוע. אנחנו מדברים על V6 של 2.9 ליטר טווין טורבו. וזה לא הכל. וזה לא הכל, זאת רק ההתחלה. ל-V6 הזה יש לבד 330 כוחות סוס וכמעט 46 כגם. בנוסף אליו יש לו גם מנוע חשמלי של 136 כוחות סוס ו-40 כגם. כל זה ביחד נותן לנו 462 כוחות סוס. וכמה? 71? 71, קצת יותר מ-71 כגם. שבגלל שזה חשמלי גם, כביכול, ההיברידי, אתה מקבל את המומנט ממש מלמטה, 1,600-700. הזמינות של הכוח במכונית הזאת היא פשוט מדהימה. בכל תנאי, בכל מצב. תלחץ והיא תדע מה לעשות. מה זה תלחץ? השאלה אם אתה תדע מה לעשות אחרי שתלחץ. כמובן, פתיחה חשמלית, קבל טעינה בגודל של חצי תא מטען. אני משער שתא מטען פה הוא באזור ה-400-500 ליטר לפחות. הוא לא עמוק, תא מטען פה הוא לא עמוק, כמו שאתם רואים. הוא לא עמוק בגלל הסוללות שנמצאות פה למטה בעצם. הסוללות נמצאות למטה וזה סוגר עליו כך שמזוודה גדולה וחצי תיכנס פה בלי שום בעיה, אבל לא חושב שזאת תהיה הבעיה של מי שיגנה את המכונית הזאת. ובוא נקפוץ פנימה, נניע את המכונית, ניסע בה קצת ונהנה מהמזגן היוקרתי שהיא יודעת להציע לנו. אז עכשיו המכונית מונעת בעצם. כן. בשקט רב והכל, אנחנו שמים אותה בדי. ואנחנו יכולים להתחיל לנסוע. והיא מתחילה לנסוע בצורה חרישית עד שנגמרת לה הסוללה בעצם. אתה יכול להכריח אותה אגב למצב חשמלי נטו או שזה... כן, בואו נסתכל פה רגע בתפריטים. נעבור לאזור של ההייבריד. וכאן יש לנו, אנחנו רואים שהסוללה שלנו ריקה, אבל באופן כללי אנחנו רואים, אני חגגתי, אנחנו רואים את המצבים שיש לאוטו. אנחנו רואים הייבריד אוטומטי, שהמכונית בוחרת מתי להטעין ומתי להשתמש עם הסוללה, ואנחנו יכולים להגיע ל-30 ומשהו קילומטרים על נסיעה חשמלית בלבד. יש לנו e-hold, שבעצם אנחנו מנתקים את כל המערכת החשמלית לצרכים מסוימים, ו-e-charge, שבו אנחנו מפעילים את המנוע לצורכי הטענה של הבטריה. זה אומר שאני יכול לתכנן את הנסיעה שלי, ואם אני נכנס לעיר ולא רוצה שהמכונית תיסע על בנזין, אני יכול בעצם לבקש מהמנוע, מנוע V6, להטעין את הסוללה, וכשאני נכנס לעיר לחייב אותה. אגב, אני חייב להיכנס לתוך התפריט הזה בשביל לשלוט בזה, או שיש לי גם כפתורים כאן בחוץ? אז לא, כמו בפורש, יש לנו את כל האופציות של לעשות את כל התפעול של האוטו מבחוץ. אם תשים לנו כאן, אז תוכל לראות את בעצם מעבר למסך יש לנו גם כאן כפתורים, ולכל העניינים של הניהול של המנוע יש לנו את העיגול הקטן והחמוד הזה. עכשיו, עם כל הכבוד לעניין שהיא מכונית היברידית, יש פה מכונית עם מסורת של מכונית ספורט, ועם כל הכבוד לחיסכון בדלק וכל הדברים שנלווים לזה, איך היא נוסעת?
בוא נאמר שחיסכון בדלק זה לא הדבר המרכזי שהאוטו הזה אמור לייצר, למרות שבנסיעה מאוד רגועה בשילובים הנכונים עם סוללה טעונה, הסוללה היא כמו פלאגין כמו שאמרנו, אז היא נטענת, אם אתה יוצא לדרך עם 30 קילומטר לסוללה, אז היא תעשה לך 10, 10.5 קילומטר לליטר. וואו, תשמע, זה יפה. זה יפה מאוד, אבל זה לא הקטע של האוטו הזה, הקטע של האוטו הזה הוא אחר לחלוטין. אתה עורך את זה? קטע ספורטיבי. לא חביבי, זה הכל. It is what it is. הקטע הוא ספורטיבי, זה פורש לפני הכל, לפני החיסכון ולפני הכל, ויש לה מורשת ספורטיבית. ומה קורה שאתה מעביר את המצב שם בורר נהיגה? מה יש לנו? ספורט וספורט פלוס? יש לנו ספורט פלוס. לנסוע בספורט פלוס על כביש ציבורי זה עניין לא כל כך נעים, כי המתלים, האוטו בעצם מוריד את עצמו, המתלי אוויר מנמיכים את המכונית, והוא נהיה מאוד מאוד נוקשה. המנוע גם מגיב בפראות רבה ביותר שלא מתאימה לכביש ציבורי. לעומת זה בספורט, זה תענוג די נחמד. זה איזשהו מקום ביניים בין כביש ציבורי למסלול. המכונית הזאת היא מכונית ספורטיבית. עד כמה היא שומרת באמת על המורשת של פורשה? אז זה הקטע המרכזי של האוטו הזה, וזה הייחוד שלו בהשוואה למכוניות יוקרה אחרות. האוטו הזה הוא לימוזינה מאוד מאוד מרשימה. תכף יקפוץ אחורה ואני גם יראה לכולם עד כמה היא לימוזינה. אבל זאת לימוזינה שמיועדת לנהג שלה, זה לימוזינה שיודעת לייצר כיף אמיתי מהנהיגה, לא רק יכולת, לא רק עוצמה, לא רק מנוע גדול וכוחות סוס והמון המון טכנולוגיה, אלא גם באמת באמת כיף בנהיגה. זה אומר שכל הטכנולוגיה הזו לא הופכת אותה למכונית, אתה יודע, עתידנית, משעממת, זה עדיין פורש ב-DNA שלה. זה לגמרי פורש, זה לגמרי לגמרי פורש, והחלק אולי הכי מדהים באוטו הזה, זה כשמתחילים ללחוץ עליו, כשמתחילים להפעיל עומס, האוטו פשוט מתכווץ סביבך. אתה לא מרגיש שזה מכונית של 5 מטרים. 5 מטרים! אתה לא מרגיש את זה. אתה לא מרגיש לא את החמישה מטרים ולא את ה-2.2 טון, שזה אולי אפילו מספר יותר משמעותי מהחמישה מטרים. פשוט אתה מרגיש קטן ומקווץ, ואתה לא מאמין שזאת מכונית כל כך גדולה וכל כך אוחזת. יש לנו כאן קירור למושבים, ויש לנו כאן, אני רואה, הכל אלקטרוני. תראה, זה נראה כמו קוקפיט של דרימליינר. זה ממש דרימליין. ויש פה 5 מסכים שכל אחד הוא מסך, אין פה כלום אנלוגי, בעצם חוץ מהמסך. חוץ מהמטורים. שון הטורים שהוא בעצם המרכזי, שזה אומר הכל. זה אומר הכל? זה אומר פורש. זה אומר פורש, זה אומר שקודם כל המכונית הזאת היא מכונית לנהיגה. בוא נעשה את הפרסה כאן. זה מכונית לנהיגה לפני שהיא מכונית למשהו אחר. מה יש לנו כאן? תגיד, איך המתלים האלה עובדים, המתלי אוויר? מתלי אוויר, יש להם נטייה להיות מאוד נעימים בנהיגה רגילה. אבל בנהיגה ספורטיבית אתה קצת מאבד מהפידבק בהגה. כך לפחות מהתחושה שלי במכוניות עם מתלי אוויר שאני נסעתי בהם. והנה עוד אחת. כן, תגיד שלום. במקרה הזה הם לא מאבדים שום דבר. הם באמת עושים את העבודה בצורה שהיא לגמרי מושלמת. אולי בגלל שהמכונית נהיית הרבה יותר נמוכה, אולי בגלל שהם עשויים הרבה יותר טוב, אני לא יודע. אבל המכונית הזאת עובדת בצורה מושלמת בכל מה שקשור להתנהגות הכביש שלה. אם יש לה איזשהו חיסרון במרכאות כפולות בהקשר של הנסיעה, נוגע לזה שהיא באופן יחסי למכוניות פאר קצת רועשת. המנוע שומעים אותו חזק, את הקירור של הסוללות שומעים חזק, וזה כמובן בתנאים של עומס, לא בכל נכון, מצב. נכון. אתה יכול ללחוץ אולי? Oh my God! וזה היה על מצב? זה על מצב הייבריד. הייבריד? הייבריד. לא, אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו לעבור למצב ספורט. אני רוצה, לא, ספורט אפשר בשטח בנוי, לא ספורט פלוס, נשאיר את זה שם. בוא נעביר לספורט ונצא מהרמזור הזה, ככה באמת, רק לנגיעה, לטעימה קטנה. אז הנה, אנחנו הולכים לספורט, אתה רואה שהמתלים פה מתכווננים. ישר הם מתכוננים, כולם רואים נדרכת. כן. אנחנו יכולים להוסיף את הלחיצה על הכפתור הקטן והחביב הזה. ושהוא נותן לנו? שהוא נותן לנו פוש נוסף, נותן לנו בוסט נוסף ב... ב, ב כמו DRS של פורמולה אחת בעצם, הוא נותן לגלגלים עוד כוח לתת את היריעה, זה טוב מה? בעקיפות, ביציאה מהמקום? זה טוב בעקיפות, זה טוב ביציאה מן המקום. בפורש אומרים שזה נותן עוד 2/10 השנייה במיוץ ל-100. וואו. כמה היא עושה 0-100 אגב? 4.6. 4.62? זה נראה לי ה-2.2 טון הכי... אומייגאד. כן, זה הגיעו לנו מכוניות. נראה לי זה הדבר הכי כבד בעולם שמאיץ הכי מהר בעולם. אולי חוץ ממטוס, פחות או יותר זה. מלא טכנולוגיה, מכונית ענקית, מכונית מרשימה, מכונית מדהימה. אני מסכם ככה את הוולוג הקצר שלנו.
ובסופו של דבר, אנחנו מדברים על פורש. על פורש, יותר אנחנו אומרים פורשה. לא פורש, פורשה. זה פורשה לכל דבר ועניין, וזה מדהים לראות מה הם הצליחו לעשות עם המכונית הזאת, שאגב, היא מסובבת מבטים. כן, המון המון תגובות ברחוב. כן, היא מסובבת. המון תגובות כל הזמן. הרוב תגובות מפרגנות ונחמדות, פה ושם גם פרצופים עקומים וכל כן, מיני כאלה בסדר. של רייסים. כן. ישראל במיטבה. ישראל במיטבה, לגמרי. טוב חברים, זה באמת היה ולוג, כתבה על המכונית הזאת אתם תקבלו בקרוב באתר, ואנחנו ככה נמשיך לנו קצת לטייל בתוך המכונית הזאת. אגב, לא דיברנו הרבה על מה שהולך מאחורה, אבל מאחורה, כמו שאתם יכולים לראות, זה מחלקה ראשונה. זה לגמרי מחלקה ראשונה, זה מושבים גדולים ותומכים, ויש קונסולה ענקית. אתה יכול לשלוט במזגן שם באזור הזה, ואתה יכול לשלוט בתאורה ובמדיה. ויש לנו שני, יש לנו את הסאנרוף פה מפוצל לשניים, גם למי שרוצה מאחורה, אבל כרגע זה סגור, כי נורא חם, אז הווילונות חוסמות את השמש. סך הכל, פורשה פנמרה, אחת המכוניות המדהימות, אני חושב, שקיימות היום בשוק. המחיר? לא דיברנו על המחיר. לא חושב שיש הרבה מה לדבר על המחיר. אבל בכל זאת. החל מ-770 אלף שקל, לא כולל תוספות מיוחדות, ואחת כזאת היא אצלכם בחניה. 700, יפה. אז בוא נגיד מי שיש לו אזור המיליון ככה, ורוצה לפנק את עצמו, אז אנחנו מפרגנים. תקנו, תיסעו, תצבעו את הכבישים בצבעים יפים. שיהיה לכם אחלה יום, אנחנו ממשיכים לטייל. ביי.